טוב, ערב טוב. היום בעזרת השם נלמד על מסירות נפש, אבל לא סתם מסירות נפש, מסירות נפש נשית. אנחנו כל הזמן שואלים איך אפשר לעזור לחטופים, לחזור בעזרת השם הביתה בשלום, איך אפשר שלא יהיו מקרים כאלה, איך אנחנו יכולים לעזור לגאולה להגיע הרבה יותר מהר וברחמים. אלפים של חיילים מוסרים עכשיו נפש בשמירה עלינו ובחיפוש אחרי החטופים. אנחנו יכולים לחסוך את כל הצורך הזה בשמיים על ידי כוונה פשוטה ביותר. אז אנחנו נשאל קודם כל, מה הכי חשוב לנו בחיים? אומר איוב, בספר איוב יש פסוק, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. מה זה אומר בשפה שלנו? אומר המלבים, פירוש הדבר, הדבר שהכי יקר לבן אדם זה הנפש שלו, זה החיים שלו. ולמענה האדם מוכן לתת הכל. וכשאדם מוכן לעקוד את הדבר היקר הזה בשביל הקדוש ברוך הוא, החיים שלו לתת לקדוש ברוך הוא, זה עוד וסימן שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, אהבת נפש. סיפרה, סיפרה אחת האנשים שהיא למדה וקרה על מסירות נפש, אבל היא למדה מה זה מסירות נפש מילד קטן שהוא סך הכל בן 5. איך היא למדה את זה? אז היא אומרת, לפני כמה שנים עבדתי בבית חולים בסטנפורד, והייתה שם ילדה קטנה שקראו לה ליזה. היא סבלה מאיזה מחלה נדירה וקשה לו עלינו, הסיכוי היחיד שלה להחלמה הייתה על ידי תהליך של החלפה של דם עם אח שלה, שזה אותו דם, עם אח שלה שהוא בן 5, שהוא חלה באותו מחלה, אבל הוא בצורה פילית החלים ממנה, אז אמרו לה הרופאים, הוא ייתן לך מהדם שלו, יש לו נוגדנים שם, ובעזרת השם נקווה שגם את תבריא. הרופא, הוא הסביר את המצב הקשה הזה, את הקשה של האחות לילד הקטן, הוא סך הכל בן 5, והוא שואל אותו, אתה מוכן לתת מהדם שלך לאחותך? אז הילד הוא היה קצת מהסס וזה, ואחרי כמה דקות הוא אומר לרופא, אתה יודע מה? כן, אני אעשה זה בשמחה כדי להציל את אחותי ליזה. כששכבו השניים במיטות, הם שוכבים שניהם עם אירועים, כי צריך להעביר דם, הוא מחייך כמו, למה הוא מתחיל לחייך? כי הוא רואה שהצבע של ה... אחות שלו מתחיל לחזור לפנים שלה, מתחילים להעביר דם, והצבע שלה מתחיל לחזור לפנים. ואז הוא שואל בכל רועד, הוא שואל את הרופא, תגיד לי דוקטור, אני אתחיל למות מיד או שזה ייקח קצת זמן? ככה הוא שאל, מה התברר? התברר שהילד לא הבין בכלל את הרופא, הוא חשב שהוא צריך לתת לאחות שלו את כל הדם שיש לו בגוף, וגמרנו, באמת, הוא הבין שהוא צריך לתת את החיים שלו לאחותו, והוא הסכים לתת את החיים. כשהוא אמר כן, הוא אמר כן, אני נותן את החיים שלי לאחותי. ואז אומרת אותה מתנדבת, אז הבנתי מה זה מסירות נפש. כי היה מוכן למסור את הנפש שלו בשביל אחותו. הגמרא במסכת שבת אומרת, תניא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, כל מצווה שמסרו ישראל עצמם עליהם למיתה, כשהייתה עליהם גזרה של מלכות, לדוגמה עבודת כוכבים, לעבוד עבודה זרה, או ברית המילה, עדיין היא מוחזקת בידם. יש סיפורים בשואה של נשים שעשו בריתות לילדים שלהם במצבים בלתי אפשריים. והאימא אמרה לפני שהילד הזה מת, לפחות שימות ילד יהודי. מסירות נפש, למה? כי רבי שמעון בן אלעזר אומר, מה שמסרנו נפש עליו, זה תמיד נחזיק אותו בידינו. אבל מה שלא מסרו עליהם נפש, לדוגמה מצוות התפילין, אז לצערנו היא מרופה בידינו. יש הרבה אנשים שמניחים תפילין בארון, אבל לא על הידיים. יש בזה רפיון. לכן, אומר החפץ חיים, דברי אלוקי השמיים והארץ המסורים לנו מאבותינו קדושי עליון, חכמים, נבונים וצדיקים וחסידים, דור אחרי דור, איך לא תכסה את פנינו בושה, שאבותינו מסרו את נפשם להריגה ולשריפה, לקיים את התורה הקדושה, ועל כל חוק ממנה נשפך כמים דמי אלפי רביבות מישראל, כמו שכתוב במדרש בפרשת אמור, והנה אתמול עברנו את יום הזיכרון לשואה ולגבורה, ולקרוא שם איך אנשים מסרו נפש, כדי לאכול חתיכת מצה, איך אנשים מסרו נפש כדי לצום ביום כיפור, לא צריך, אתם פטורים, והם מסרו נפש על הדברים האלה. אז אומר החפץ חיים, כשאנחנו קוראים על אבות אבותינו, נכסה את פנינו בושה, וזה מה שאומר המדרש, מה יוצא לך, למה סוקלים את אותו בן אדם? כי הוא עשה ברית מילה לבן שלו. למה שורפים את אותו בן אדם? כי הוא שמר שבת. למה, כל הדברים האלה, למה עושים ככה? כי הוא ניח תפילין. למה עושים ככה? כי הוא לבש ציצית. וגם בהרבה דורות אחרונים, הורישו לנו את זה בדמי חייהם, את דת אל שלמה ותמימה בכל חוקותיה ומשפטיה. זה אמר החפץ חיים, הרבה לפני שעברנו את השואה האיומה, ושם היהודים מסרו נפש כפשוטו, על מנת לקיים מצווה. וידעו שאם יתפסו אותם, מרה תהיה אחריתם, אבל הם עשו את הכל בשמחה. יש קבוצה של ילדים,
שלקחו אותם, וזה היה יום שמחת תורה, והם ידעו שהם הולכים עכשיו נכנסים להיכנס לתוך החדרים הארורים האלה שגז, ומשם לקרים, הם ידעו שהם הולכים למות. אז אמר להם אחד הילדים, שמעו, אם אנחנו מתים, היום יום שמחת תורה, לפחות בואו נמות בשמחה, שמחת תורה, בואו נרקוד לכבוד השם, בואו נכבוד, התחילו פתאום לרקוד, התחילו, אז הגרמנים הם מקובעים, הם מרובעים, למה אתם רוקדים? אנחנו מתים לכבוד השם, אתם, בגלל זה אתם שמחים ואתם רוקדים? אמרו להם, אמר להם הגרמנים, אתם לא תמותו היום, לא הורג אתכם, היום אתם לא תמותו, ככה אני אראה לכם מה זה, מחר אני כבר, הוא הוציא את כולם, אמר מחר אני אתפוס אתכם ואני אענה אתכם לפני שאתם תמותו, כל הילדים שהיו שם ניצלו, הם התפזרו ככה בין הזה במחנה, זה הלך לפה, זה הלך לפה, לא ידעו מי, לא ידעו מה, ניצלו. מסרו נפש, מסרו נפש. אומר הרב קוק, החיים תופסים את ערכם רק עם הדעה של קדושת מסירות נפש. כשיש על מה למסור את החיים, אז החיים הם דבר שיש להם ערך. יש להם ערך של חופש, של קודש ושל הוד. קראנו בפרשה האחרונה, וחי בהם. אלה המצוות והחוקים והמשפטים אשר יעשה אותם האדם, וחי בהם. סגן אלוף עמנואל מורנו, השם יקום דמו. זה אחד מהלוחמים הכי נערצים שהיו לנו בסיירת מטכ"ל. עכשיו כבר יש לנו הרבה. עכשיו כבר, לצערנו יש לנו כבר הרבה, ואחרי, בעקבות מה שקרה, יש המון המון גיבורים. הוא היה קצין, עד היום לא יודעים את הפנים שלו. לא מראים את הפנים שלו. היה הקצין הבכיר ביותר שנפל במלחמת לבנון השנייה. בחור צעיר. הוא נהרג בסוף המלחמה, ב-19 באוגוסט שנת 2006. במבצע סודי באזור באלבק, איפה שאנחנו תוקפים היום הרבה שם. הפנים שלו חסויים, עד היום לא יודעים איך הוא נראה. לא יודעים איך הוא נראה. שאלו את ההורים שלו להראות וזה, אמרו אולי נתיר וזה, הטנזור, לא צריך, אמרו תשאירו אותו ככה. אז לפני שהוא נפטר מן העולם, הוא דיבר עם אחד החברים שלו על המשמעות של החמש שניות שנשארים לבן אדם בחיים, מה הוא עושה איתם. ככה הוא שאל אותו. כמה שעות לפני שהם יצאו לפעולה, אז הוא יושב, עם החבר שלו, עמנואל מורנו, הוא אומר, דיברנו, ככה מספר החבר שלו, דיברנו על כל מיני מקרים שונים שיכולים לקרוא לנו, ומה אנחנו נעשה בכל אחד מהמקרים האלה? מה יהודי יעשה בזה? נשאר לו חמש שניות לקרות. אז הייתה איזה תקרית של מסוק, שהמסוק התרסק והכל, שבועיים לפני זה, ירו טיל נונטט, פגעו במסוק, המצוק התרסק, נהרגו שם חמישה חיילים. אז נוצר איזה חשש, שעכשיו הם הולכים לטוס מעל לבנון, אז נוצר איזה חשש, חס וחלילה, יכול לקרות דבר כזה. אז אומר אותו חבר, שאל אותי, עמנואל, שאלה, אמר לי, תגיד לי, חס וחלילה, חס וחלילה, מה אתה עושה? אם המטוס הוא חוטף טיל, אז יש לו חמש שניות עד שהוא נופל לקרקע. נשאר לך חמש שניות לשניות. מה אתה עושה בזמן הזה? מה אתה עושה בזמן הזה? עניתי לו, מאיפה אני יודע? אני חושב שאני אהיה עצוב, מפוחד, מבועל, אני אסגור עיניים, אני אחכה שזה ייגמר מהר, ושלום על ישראל, מה אני יכול לעשות בחמש שניות האחרונות של החיים שלי? זהו, שיגמר מהר, בלי כאב. אז עמנואל מורנו, השם יקום דמו, הוא חשב לרגע, ואז הוא אמר, מה שאני אעשה, וזה מה שגם אתה צריך לעשות, זה לעשות משהו אחר. אתה צריך בחמש שניות להגיד שמה ישראל. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הסתכלתי עליו, כך אומר החבר, אמרתי לו, תגיד לי, מה זה ייתן לך? מה זה ייתן לך? הרי אחרי שנייה המטוס מתרסק ואתה מת. אז קראת קריאת שמה, מה זה ייתן לך? אז הוא אומר, אמר לי עמנואל משפט שמלווה אותי עד עכשיו, והמשיך ללוות אותי כל החיים. הוא אמר לו את הדבר הזה, אם לאדם נשארות חמש שניות לחיות, ועדיין יש בשניות האלה משמעות לחיים שלו, ושאיפה למה שאחריהם, משמע שכל החיים שלו היו חיים של משמעות. אם החמש שניות זה מה שאתה עושה, זה אומר שלכל החיים שלך הם היו חיים עם משמעות. אבל אם לעומת זאת לאדם נשארו חמש שניות לחיות, והוא לא מבין את החשיבות של החמש שניות האלה שנשארו לו לחיות, אז כנראה אין שום משמעות לכל החיים שלו. אין שום משמעות, כי אנחנו לא חיים בשביל לספק את היצרים או ליהנות ולחיות את הרגע, אלא החיים זה שלב נוסף בדרך לדבר נוסף. זה ככה החיים שלנו בנויים. זה דרך, זה תחנה בדרך לעוד דבר. במדרש אגדה מסופר שאמר ישמעאל, שאמר ליצחק, הוא היה גדול ממנו, היה גדול ממנו ב-13 שנה, אומר לו, אני גדול ממך, אני יותר גדול ממך, לא מבחינת גיל, אני בן אדם יותר גדול ממך, אמר לו למה? אמר לו, אני עשיתי ברית מילה בגיל 13, אני כבר ילד גדול ואני מבין, ואני עשיתי ברית מילה, אני יכלתי למחות, אני ישמעאלי, אני יכול לקום על אבא שלי, לא קמתי, לא עשיתי כלום, לא מחיתי, עשיתי את הברית מילה, ואתה, מתי עשית ברית מילה? עשית ברית מילה בגיל 8 ימים. גם אם רצית, לא היה בך כוח אפילו למחות, ולכן לא מחית. אמר לו יצחק את התשובה הבאה, ושימו לב, זה רצף בכתובים. אמר לו יצחק,
אתה מדבר איתי על איבר אחד. ברית מילה זה איבר אחד, זה האיבר של הברית. אם הקדוש ברוך הוא היה אומר לי שאני אקריב את עצמי, הייתי מקריב ולא הייתי מסרב. מיד אחרי זה כתוב, והאלוקים ניסה את אברהם. אמר לו, לך תעקות הבן שלך. ויצחק הלך ברצון. אמר לאבא שלו, קשור לי את הידיים. אני לא רוצה להתנגד. אתה עושה עלינו פה זאת עם איבר אחד, יצחק שלם. המתאבדים עם מח שימם ויאבד זכרם, שהם הולכים לעשות התאבדויות, א' כל מכריחים אותם, וכשהם מגיעים לשם הם לא שהידים ולא שום דבר. כשהם מגיעים לשם הם בדרך כלל מגיעים מסוממים, כי הם לא באמת רוצים לעשות את זה. אף אחד לא באמת רוצה לעשות את זה. אבל כשיצחק רצה לעקוד את עצמו על גבי המזבח, זה היה לרצו לפני השם, זה היה מסירות נפש אמיתית, ותדעו לכם שכתוב שבזכות עקדת יצחק, הזכות שלו עומדת לנו עד היום. עד היום עומדת לעם ישראל. לכן אנחנו מזכירים את זה כל יום בתפילה, בתפילת שחרית, בפרשת הקורבנות, מזכירים את עקדת יצחק, ואנחנו מזכירים את זה ביום ראש השנה, ועקדת יצחק, היום לזרענו תזכור ברחמים. רבי יום טוב צהלון, בזמן גירוש, הוא היה בזמן גירוש ספרד ופורטוגל, בימים של האינקוויזיציה הנוראה, שם גם כן עשו דברים איומים ונוראים. הוא כתב ככה, הנשים הספרדיות, הם באו והביאו את הבעלים שלהם למות על קידוש השם. הם אמרו להם, אתם הולכים למות, הם חזקו אותם. וגם אלה מהנוסים שמתו על קידוש השם, רובם היו נשים. ושם כתוב שבזמן גירוש ספרד, נהרגו פי שלוש נשים יותר מהגברים. מסרו נפש על השם. מסרו נפש. זאת אומרת שבזכות ההקרבה של אנשים, נמנעה התבוללות של עם ישראל בגלות. אין פירוש אחר. לכן אומר, אמר רבי אחא, ואין הדורות נגאלים, אלא בזכות נשים צדקניות שבדור, שנאמר, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. במלחמת העולם השנייה, תלמידות רבות נותרו במבנה בית הספר בית יעקב, זה היה בקרקוב, והם לא יכלו לחזור הביתה. אז למרות שם ניסו לעודד אותם, והם גם מכינו אותם לקראת הבאות, כבר שמעו מה קורה באירופה, שמרו על כל הרכבות, וידעו שמפה כנראה הם לא יחזרו לשום מקום. אחרי שהם דיברו איתם, והם עודדו איתם, ודיברו וסיפרו להם, הם רמזו לתלמידות, לא אמרו את זה במפורש, הם רמזו לתלמידות על האפשרות שעומדת, ואמרו, תשמעו, אנחנו מדברים איתכם הרבה על מסירות נפש, עכשיו מגיע העת ומגיע הזמן שאפשר למסור נפש לכבודו יתברך. ביום י' ב' אב, תפשין ב', לפני 82 שנה, הייתה מנהלת של בית יעקב, קראו לה שרה שנירר, מנהלת גדולה, תקראו עליה, יש לה היסטוריה ארוכה, יש הרבה סיפורים, והיא נשאה נאום לפני התלמידות בסמינר, היא אמרה להם ככה, בנות יקרות, כל יום אנחנו מתפללות לפני בורא עולם, אל תביאנו לידי ניסיון, ואם אתה מביא אותנו לידי ניסיון, אז תעזור לנו שלא ניקשל בניסיון הזה, ושיהיה לנו את הכוח לעמוד בו. זה מה שכתוב, אומר האדמור מאלכסנדר, כתוב, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. חסדך זה החסד של הקדוש ברוך הוא, אבל אמונתך של מי? אמונתך של הקדוש ברוך הוא, זה לכאורה צריך להיות ההפך, להגיד חסדך, להגיד בבוקר חסדך של הקדוש ברוך הוא, וזה מה שנותן את האמונה שלנו, אמונתנו, זה מה שנותן לנו את האמונה לחיות בתקופות של חושך, כשאנחנו רואים את החסדים של הקדוש ברוך הוא, אבל דוד המלך לא כתב ככה, הוא כתב להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. למה אמונתך? אומר האדמור מאלכסנדר, אמונתך, כי זה לא אמונה שלנו, זה אמונה של הקדוש ברוך הוא. שאם הקדוש ברוך הוא שם בן אדם בניסיון, הוא גם נותן לו את הכוח והוא מאמין בו שהוא יעבור את הניסיון. לכן היא אמרה לו, היא אמרה להם ככה, אם הקדוש ברוך הוא מביא אותנו לידי ניסיון, אז יהיה רצון שלא ניקשל בו, ויהיה לנו כוח לעמוד בו. עכשיו היא התחילה להסביר להם לאט לאט, תקופה קשה מאוד עוברת עכשיו על עם ישראל, עכשיו מגיעה תקופה שכל מה שלמדתם עד עכשיו, אתם צריכות לאט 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 להתחיל ליישם. להתחיל ליישם, אתם תעמדו בניסיונות קשים, עכשיו צריך להתחיל ליישם. כמה ימים לאחר מכן, הגיעו אנשי הגסטאפו הארורים, והם כנראה שהיו להם תוכניות הרבה יותר מרחיקות לחם ממה שבכלל המנהלת והמורות שם בבית יעקב הם חשבו. הם אמרו לבנות שם, אתם תלכו להתקלח ותלבשו את הבגדים הכי יפים שלכם. אמרו להם, למה? כי מחר יגיעו 93 אנשי גסטאפו שהם ילוו את הבנות, לא יקרה להם כלום, סך הכל הם יהיו אנשים שלנו. סך הכל הם יהיו אנשים שלנו. סך הכל. להיות האישה של השטן, זה מה שהם רצו. שרה שנירר עליה השלום, שהיא שמעת הדברים האלה, היא הבינה שהגיע הזמן. היא אמרה לתלמידות, לכו תתקלחו ותלבשו את הבגדים הכי יפים שלכם, אבל לא בשביל הנצים. אחרי שהיא כינסה את הבנות וכולם לבושות יפה, הם אמרו לה, היא אמרה להם, בנות אהובות,
אני יודעת, אני בטוחה שכולכם מוכנות למסור נפש בעד השם. אני גם יודעת שאתם מוכנות לקבל באהבה את כל האיסורים שהקדוש ברוך הוא יזמן לכם. אבל למפלצות הנאציות האלה יש תוכניות סטניות הרבה יותר גרועות ממה שאנחנו יכולות לחשוב אפילו ולעלות על הדעת. לכן, לפני שהם רוצים להשמיד אתכם בצורה פיזית, הם רוצים גם להשמיד אתכם בצורה רוחנית. זה יותר חשוב להם, להשמיד אתכם בצורה רוחנית. והיא הרגישה שהתלמידות, תלמידות עדינות, ילדות קטנות, הרגישה שהם הרגישו את הזעזוע. לכן היא אמרה להם, תדעו לכם, אני כבר יודעת ואני הכנתי את כל מה שדרוש למקרה כזה. במקרה כזה, אני נותנת לכולכם כדור. כדור אחד, והכדור הזה זה כדור שאתם בולעות אותו ומתות במקום. מוסרות נפש. הם רוצות, זהו. האלם היה חזק, אבל הבנות האלה התאוששו, וכולם ניגשו, אמרה המנהלת, אני לא מחייבת אף אחד, כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה, אני יש לי כדור לכל אחת, מי שרוצה שתבוא אליי. אחרי כמה דקות של אלם, ניגשו כל הבנות ולקחו את הגלולה. למחרת, שהגיעו החיילים של הגסטאפו, הם כולם התכנסו באולם אחד, והם אמרו, לשם ייחוד קודשה בריחו, ערינו מוכנות ומזומנות לקיים מצוות עשה, למסור נפש לכבודו יתברך. יש יהודים כאלה בעולם, יש אנשים כאלה בעולם בכלל. וכולם הכניסו את הגלולה לפה, וכשהגלולה שלהם בתוך הפה, הם כולם בדיוק אמרו, רגע, עוד שנייה אחת, בואו נקרא כולם בפעם האחרונה, מה יהודי קורה לפני שהוא עובר מן העולם, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. זה מה שהם קראו. זה מה שהם קראו. זה אומר אור החיים הקדוש, כשעם ישראל היו על הים, והיו שם ארבע כתות, היו כאלה שאומרים בואו נחזור למצרים, היו כאלה שאומרים בואו נלחם, כל אחד אומר משהו אחר, ואחד אומר בואו נתפלל. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. שואל אור החיים הקדוש, מה זאת אומרת מה תצעק אליי? אם יהודי צריך לצעוק, למי הוא יצעק? אם לא לקדוש ברוך הוא, אז למי הוא יצעק? זה שואל אור החיים הקדוש, דבר, מה זה מה תצעק אליי? מה נשאר לעשות? רק להתפלל. אלה מאחורה, אלה מהצדדים, היה מקדימה, מה נשאר לעשות? רק לצעוק. אומר אור החיים הקדוש, פלא פלאים. הוא אומר ככה. הוא אומר באמת, הקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לעם ישראל. אבל, הוא אומר למשה, מה תצעק אליי? גם אם הם יתפללו אליי עכשיו, אני הרבה לא יכול לעשות. למה? אפילו נס קשה לי מאוד לעשות. למה? כי מידת הדין היא מונעת, היא מקטרגת על עם ישראל. כי עד עכשיו הם עבדו עבודה זרה, והנה הם, ואומרת מידת הדין, הלו, אתה רוצה להרוג את המצרים? מה שונים אלה מאלה? אלה עבדו עבודה זרה, ואלה עבדו עבודה זרה. ומה אני יכול להגיד להם? מה אני יכול להגיד להם? אני צריך להגביר את מידת הרחמים על מידת הדין, ואיך אני אעשה את זה? דבר אל בני ישראל ויסאו. מה זה ויסאו? אם הם יעשו מסירות, עזוב, תפילה כבר לא תעזור, אומר לו אור החיים הקדוש. ככה מסביר אור החיים הקדוש. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תדע לך, עכשיו לא יעזור כלום, גם תפילה לא תעזור. זהו, גם תפילה עכשיו לא תעזור. יש עכשיו מכה בפטיש, אתה רוצה שמשהו יעזור, דבר אל בני ישראל וישאו. מה זאת אומרת? הם חייבים לעשות מעשה של מסירות נפש. ייסו לאן, הים מקדימה, שיכנסו לתוך הים, למרות שהם יודעים שהים מקדימה והם הולכים לטבוע, ברגע שהם יעשו מעשה של מסירות נפש, אז מיד הקדוש ברוך הוא יעזור להם, וזה מה שקרה. נחשון בן עמינדב נכנס לים, ונכנס, עד שהגיעו המים לאף שלו, ואז אמר, אלוקים, הגיעו מים עד נפש, ואז הים התחיל להיחצות. מפה אומר אור החיים הקדוש, כשיהודי מגיע עד התחתית, ומרגיש אפילו תפילה לא עוזרת, מה יכול לעזור לו? תעשה מעשה של מסירות נפש. אם תעשה מעשה של מסירות נפש לכבוד השם יתברך, הדבר הזה יכול לעזור. הגמרא במסכת ברכות אומרת, אמר רב פפא לאביי, וכמה זה מתאים לדור שלנו, הוא שאל אותו אז, הוא אומר לו, תגיד לי, מה שונים אבותינו מאיתנו, שהיו מתרחשים להם ניסים, ולמה אנחנו לא מתרחשים לנו ניסים כמו של האבות שלנו? איזה ניסים? רב יהודה כתוב, שהיו אומרים לו, תשמע, אין גשם, אז כולם מתכנסים בבית הכנסת וצריך להתפלל. רב יהודה הצדיק, לא, עוד לא התחיל להתפלל, רק היה מוריד את הנעל שלו, מוציא את הרגל שלו מהנעל, כבר היה מתחיל לרדת גשם. ואנחנו צועקים, אבינו מלכנו, ומתפללים, ולא יורד גשם. מה, אנחנו שונים מאבותינו? ענה לו, תשובה פשוטה, אמר לו, אנחנו לא מוסרים נפש כמו אבותינו. אנחנו לא מוסרים נפש כמו אבותינו, זה בדיוק ההבדל. איך עושים את זה בפועל? רבי אלימלך מליז'נס, הוא כותב ככה, וידמה בנפשו ויצייר במחשבתו כאילו אש גדול ונורא בוער לפניו, עד לב השמיים, והוא בשביל קדושת השם יתברך שובר את טבעו, ומפיל את עצמו לאש על קידוש השם יתברך.
זאת אומרת שיהודי יכול לעשות את זה בכל רגע פנוי שיש לו, לכוון בקריאת שמע ובכל ברכה שאומרים, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם. מה זה מלך העולם? אני מוכן למות על קידוש השם בסקילה, בשריפה, בהרג ובחנק, אני מוכן למות על קידוש שמו יתברך, בלי לעשות כלום, רק לכוון את זה, אם צריך ריבונו של עולם אני פה, אני מוכן. ואז אומר רבי אלימלך מליז'נסק, אתה מסרת נפש, בעודך בחיים, בלי לעשות כלום, תתכוון לזה באמת. וכשרבי עקיבא, כשהוא בא עם 24 אלף תלמידים, הוא בא אחרי 24 שנה, הוא רק בגיל 40 התחיל ללמוד, היה בכיתה א', זאת אומרת שהיום כל ילד בכיתה א' יותר חכם מרבי עקיבא, הוא בא עם 24 אלף תלמידים, שכל תלמיד, אנחנו צריכים להבין מי זה התלמידים שלו, זה רבי שמעון בר יוחאי, זה רבי מאיר בעל הנס, וזה נשארו לו אחרי שמתו 24 אלף כאלה, איך הוא הגיע למצב כזה? הייתה לו אישה שהיא מסרה נפש, הייתה לו אישה שהייתה הבת של כלב סבוע, ובבית שלה שטיחים מזהב, אמר לאבא שלה, אם את הולכת עם הרועה צאן הזה, שהוא בכלל גר צדק, מאיזה המשפחה שלו, מאיפה הוא הגיע לזה? איתו את רוצה להתחתן? איתו אני רוצה להתחתן. אם את הולכת איתו, את מנושלת מהירושה. הלכו ישנו בעורבה, היא אומרת לו, אני מתחתנת איתך כי אני מאמינה בך, ואני מוכנה למסור נפש עליך, כדי שאתה תצא, ואתה תצא גדול, ואני יודעת שאתה תצא גדול. דרך אגב, הסיפור לא מכירים, אבל כשהם התחתנו, בהתחלה הוא לא נהיה רבי עקיבא, אמר לה, תעזבי אותי מהשטויות שלך, אני לא רוצה ללמוד. מה ללמוד עכשיו, אני בגיל 40, כיתה א', ואז התחילה לשכנע אותו, והסיפור שאנחנו מכירים, אחרי 24 שנים מגיע רבי עקיבא, שמשה רבנו רואה את רבי עקיבא בשמיים, אומר משה רבנו, ריבונו של עולם, אתה רוצה לתת תורה על ידי? תן תורה על ידי, הוא יותר גדול ממני. משה רבנו אומר על רבי עקיבא. וכשהוא מגיע, רחל, אין לה אפילו בגדים יפים כדי לצאת לכבוד בעלה, היא בלי שיניים, היא בקושי עם שיער, היא מכרה את השיער שלה כדי שהוא ילמד תורה. אז כשהיא נדחפת כדי לראות אותו, אז התלמידים לא מכירים אותה. מה, היא לא, 24 שנים, אז דוחפים אותה, הלו, לך יצידה. אומר לה, הם רבי עקיבא, זוזו כולכם, תעשו שביל ותפרסו שטיח, בואי לפה רחל. שלי ושלכם שלי. זה מסירות נפש נשית. כשאישה רוצה, בעלה יהיה רבי עקיבא. והוא הבטיח לה ירושלים של זהב, שזה היה תכשיט מאוד יקר באותה תקופה. אשתו של רבן גמליאל, רבן גמליאל זה הנשיא, היא רואה ככה תכשיט של זהב, ירושלים של זהב, זה אף אחד לא מקבל, זה יקר. אומרת לו, מה איתי? אומר לה רבן גמליאל, כשאת תמכרי את השיער שלך, כדי שאני אלמד תורה, גם את תקבלי ירושלים של זהב. זה מה שהיא עשה, זה בדיוק מה שהיא עשתה. וגם כתוב בגמרא, תראו מה זה מסירות נפש של אישה, איך היא יכולה להרים את כל הבית. מי יכול להרים בית? רק אישה. גבר יכול להשתדל וזה, אבל אם אשתו לא תיתן לו דחיפה, תגיד לו, תפסיק להיות בטטה של קורסה, תפסיק לראות שטויות, לך תתפלל קצת, לך תלמד קצת, אז הוא לא יגיע רחוק. הרב עובדיה בכל הספרים שלו בפתיחה, הוא מזכיר את אשתו, הוא אומר, שלי ושלכם שלי, אם לא אשתי, אנחנו לא היינו פה. ככה מעיד הרב עובדיה על אשתו. כל הנשים הגדולות, אשתו של הרב קניאבסקי, כל הנשים הגדולות, הגדולים האלה הם גדולים, לא כי הם גדולים, בגלל שהנשים שלהם היו נשים גדולות, היו נשים עם מסירות נפש. בגמרא, במסכת נדרים, תראו מה זה אישה, בגמרא במסכת נדרים יש מעשה שהיה אצל אחד מיהודי בבל, שהוא עלה לארץ ישראל, הוא מבבל, העיראקי, הוא בא פה, התחתן עם צברית, זה שני מנטליות שונה לחלוטין. אחד הימים הוא אומר לה, תעשי טובה, היא אומרת לו, מה אתה רוצה לאכול היום? אז הוא אומר לה, בשלי לי שתי עדשים. מה הוא התכוון? שתי עדשים? לא, מה אמר לה? כאילו תבשלי לי קצת, תעשי סיר עם עדשים אבל לא גדול. מה היא עשתה? אישה טובה, עושה רצון בעלה, בשלה לו בדיוק שתי עדשים. אז היא ראה בעל מה שעשתה, אז הוא קיבל קריזה, כעס, אמר לה למחרת, תבשלי לי שאה עדשים. מה זה שאה? שאה זה מידה גדולה, זה כמות של 144 ביצים מלאים עדשים, זה לא שתי עדשים, זה כבר חתיכת סיר. ובאמת הוא לא התכוון שתבשל לו, אלא אמר לה, תבשלי קצת יותר מאתמול, מה תבשלת לי? שתי עדשים, תבשלי לפחות צלחת, לא ביקשתי סיר, ביקשתי צלחת. אבל האישה, בעלי רוצה שאה, אני אבשל לו, בשלה שאה שלמה של עדשים, ממש ככה. עוד פעם, מגיע הבעל, אומר, וואו, איזה אישה, היא לא מבינה, טוב, אני מדבר איתה בשפה אחרת, הוא אומר לה, תביא לי שני בוציני, בוציני בארמית, יש לזה שני פירושים, משמעות אחת, זה אבטיח, ומשמעות שנייה, בוצין זה נר. אז הוא התכוון, תביא לי איזה שני אבטיחים, חם בחוץ, תביא שני אבטיחים, נפרוס אותם, נאכל בכיף. אמא הבינה, תביא לי שני נרות. אז היא הביאה לו שני נרות. הבעל הזה כעס, אמר לה,
מה זה זה? מה אני אעשה עם השתי נרות האלה? אני רעב. אמר לה, תשברי אותם על הראש של הבבא. מה זה בבא? בבא ברמית זה פתח. תשברי אותם על הפתח של הדלת. מה הבאת לי נרות? מה אני אעשה איתם? מה זה הזכרה? הבאת לי נרות נשמה? אבל האישה הבינה אחרת. היא אמרה, הוא אמר, תשברי אותם על הראש של הבבא. אז היא אמרה, נשבור אותם על הראש של הבבא. מי זה גדול הדור? בבא בן בוטה. הלכה לבית המדרש, הוא מעביר שיעור לפני כל התלמידים, גדול הדור, נכנסת אישה, בלי להתבלבל, לוקחת שני נרות, מורידה לו אותם על הראש. על הראש מורידה לו את הנרות. אלה הילדים, התלמידים קפצו, אמר להם, תירגעו. אמר לה, ביתי היקרה, מה את עושה? ענתה לו, מחילה, ככה ציווה אותי בעלי. ככה ציווה אותי בעלי. אמר לה, אם עשית רצון בעלך, הקדוש ברוך הוא יוציא ממך שני ילדים כמו בבא בן בוטה, וככה היה. נולדו להם שני ילדים כמו בבא בן בוטה. זה מסירות נפש של אישה. זה לא, היא לא עשתה את זה בכוונה. היא אפילו לא עשתה את זה בטיפשות. היא עשתה את זה בתמימות. היא רצתה, איזו אישה כשרה, עושה רצון בעלה, אני רוצה לעשות את רצון בעלי, וזכתה בשני בנים. פעם, פעם כתב רב יוסף חיים זוננפלד. הוא אמר, הוא סיפר, זה היה הרב של ירושלים, הוא היה מאוד חכם. אז הוא פעם סיפר למקורבים שלו, הוא אומר, אני כמעט בטוח, כך הוא אמר, שאני אזכה לשבת בגן עדן. אמרו לו, טוב, אתה הרב של ירושלים, אתה הגדול וזה וזה. אמר להם, לא, אתם טועים, לא בגללי. אמרו לו, אז למה? אמר להם, תשמעו, אשתי הרי שולחת אותי בבוקר מהבית, לך לבית כנסת, תתפלל, לך לשיעור. היא לא יודעת אם אני לומד או שאני לא לומד, אני יכול ללכת לטייל, לחזור, להגיד לה, התפללתי ולמדתי. היא מצידה מקדישה את כל היום שלה בשביל לימוד תורה, כי בשביל זה היא שלחה אותי. וכשיגיע היום שלה לעמוד לפני בית הדין, אחרי 120, יובילו אותה לגן עדן, ויושיבו אותה על כיסא מלאכים. למה? היא אפשרה לבעלה ללמוד תורה. כי זה התפקיד של האישה, לדחוף את הבעל, היא פטורה מלימוד תורה. אבל היא צריכה לדאוג שבעלה והילדים שלה ילמדו תורה. וכשיגיע היום שלי לעמוד לפני בית דין של מעלה, אני בטוח שלימוד התורה שלי לא יפסקו לי כלום. הוא היה צנוע, היה ענב, אמר, בשביל לימוד התורה שלי לא ייתנו לי כלום. אבל אני בטוח שאני אזכה לשבת בגן עדן. יגידו לו למה? אז הוא אומר, אני אגיד להם ככה. אמנם לא מגיע לי גן עדן בזכות לימוד התורה שלי, אבל אשתי מגיע לה לשבת בגן עדן. אבל אני, אשרת תייר, לא מגיע לי לשבת לידה שמה. ככה היה אומר, לא מגיע לי לשבת, היא מגיע לה, כי היא זיקתה, היא מסרת הנפש, מה הייתי? עם ישראל לאורך כל הדורות היו מובדלים ונפרדים משאר אומות העולם, עד כדי כך שאפילו המן הרשע, הוא שם לב לנתון המעניין הזה, והודיע לאחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, בגלות מצרים, עם ישראל התיישב לבד, בגטאות, בארץ גושן, שכונה נפרדת מהמצרים, והתורה מעידה שהם לא שינו, לא את שמותם, לא את לשונם, לא את מלבושם, לא דיבור, ככה היה גם בגטו היהודי, שהיה בארצות אירופה. האחדות וההיבדלות, זה הם אלו שהגנו עליהם מכל מיני משאבי רוח זרים, וכל מיני קלקולים שרצו לקלקל אותם, ולהפוך אותם לגרמנים, ולהפוך אותם לכל מיני, אבל ברגע שהחליטו לפרוץ את החומות של הגטו, להוריד את כל הגדרות, רוח של ההשכלה, בוא נהיה כמו כל הגויים, שהיא חדרה, זה מה שהפילה הרבה אנשים. זה מה שהפילה הרבה אנשים. פעם, ברוב המקרים, הגברים נהגו לצאת ולפרנס את הבית, אנשים היו ממלאות את התפקיד שלהם בבית בנאמנות, ככה היו נוהגים בדורות הקודמים, הם היו שומרות על הצביון הרוחני בבית. הבית היה נקרא ארמון, ארמון המלוכה, כי האישה היא הייתה נותנת הטון בבית, כי כל הרוח, כל הנשמה שלה נמצאת בבית. אישה זה עיקר הבית, זה לא סתם. יש אישה שחס ושלום יכולה להיות עיקר הבית ולעקור את הבית, אבל רובם של אנשים הם עיקר הבית, הם היסוד של הבית. לכן אמר שלמה המלך, חוכמת נשים בנתה ביתה ואיוולת אבל בידה תהרסנה. הכל בידיים שלכם. אתם יכולות לבנות הבית ואתם יכולות להרוס אותו. הקדושה נמסרה לאמא היהודית בשלמות, וכל מה שנותר לה זה פשוט לשמור את זה. נשמע פשוט, נכון? לא בדיוק. זה עבודה של החיים. זה אין מקום להפסקות. האמא היא משפיעה מרגע שהילד נולד. לא מפסיקה לרגע. למה? כי היא נבחרה להיות הצינור מהשמיים, שאצלה הקדוש ברוך הוא מפקיד את האוצר היקר ביותר, את ההמשך קיום של העם היהודי. בזכות, וההיסטוריה הוכיחה את זה, שבזכות נשים צדקניות נגאלנו. זה היה בגלות מצרים, זה היה בזמן, בזמן של הסיפור של מגילת אסתר. לאורך כל, זה היה עם יהודית, זה היה בחנוכה עם יהודית, זה היה עם יעל אשת סיסרא, בכל הדורות מי שהציל אותנו באמת,
היו אנשים, היה איזה צדיק אחד, קראו לו רבי דוד מזלטלוב, זה היה הבן של רבי מנחם מנדל מקוסוב, הוא לא עלינו חלה במחלה חמורה, שהרופאים הגיעו ואמרו, זהו, תפללו עליו, תקראו תהילים, לא נשאר לו הרבה, אבל כולם, לא הסכ... כולם כבר הבינו, הרב הזה גוסס, אחת לא הסכימה, מי? אשתו, הרבנית פסיה לאה, היא הייתה הבת של האדמור מססוב, היא אמרה לו, אני לא מקבל את מה שאומרים הרופאים, היא התיישבה ליד המיטה, והתחילה להתפלל ולא הפסיקה, התחילה להתפלל ולא הפסיקה לבכות דמעות והכל, אמרה, ריבונו של עולם, זה בעל צדיק יש לי, שלח לו רפואה שלמה, אני מבקש ממך ריבונו של עולם, היא דיברה איתו, כדבר איש אל רעהו, התחננה, התפילות שלה בקרו את כל הרקיעים שבשמיים, ולמרות מה שהרופאים ניתן להם רשות לרפות, לא לחזות תחזיות, ובטח לא תחזיות שחורות, אתם צריכים להשתדל לרפות, לנסות לרפות, מי שבידיים שלו המפתח של הרפואה והחיים בעולם, זה בורא עולם, פתאום התחיל לחול הטבע במצבו של החולה, הוא התחיל להרגיש יותר טוב, ולא עבר הרבה זמן, והוא החלים לגמרי, וחזר לעדת החסידים שלו, הוא לא שכח לה, היה לו הרבה הכרת הטוב, הוא לא שכח את המסירות נפש שהיא גילתה בשבילו, ופעם שהוא היה ליד המקורבים שלו, הוא אמר, עכשיו אחרי שעברתי את המחלה, אף פעם לא הבנתי, יש מדרש, קראנו לפני שבועיים על המיטה של הבנים של אהרון, שבוע שעבר, אחרי מות שני בארון, בקורבתם לפני השם, וימותו, אחד מהטעמים כתוב שמה, למה הם מתו? כי לא היו להם נשים, אף פעם לא הבנתי, מה בן אדם, אם אין לו נשים הוא צריך למות, אבל עכשיו אני מבין, אמרו לו מה הבנת? אמר להם, אם הם היו זוכים לנשים כמו אשתי הרבנית פסיה לאה, אין ספק שהיא הייתה מצילה גם אותה ממוות. הייתה מצילה גם אותה ממוות. למה? כי מסירות נפש של אישה, אין עליה שום דבר בעולם. סיפר הרב לוינשטיין, זה מובא בספר מתוק האור, סיפר את הסיפור הזה לרב חיים קניבסקי, בדמעות הוא סיפר לו. הוא סיפר על אשתו, הרבנית בת שבע. הרבנית בת שבע קניבסקי, הבת של הרב אלישיב, היא הספיקה ללמוד הנהלת חשבונות, והיא אמרה, היא ראתה את הגדולה של בעלה, שהוא הולך להיות גדול, זה אי אפשר לתת לו לעשות כלום, אני רוצה שאתה תשב בבית ואתה תלמד, אני אצא ואני אפרנס, היא מצאה מקום עבודה, אבל מקום עבודה היה בסביבת עבודה חילונית, מה היא תעשה? מתוך חשש שהיא תעבוד בסביבה כזאת, וזה יפגע ברוחניות שלה, ואם זה יפגע בה, היא לא תוכל לעבוד, וממילא בעלה יצא לעבוד, היא פחדה שהוא יצא לעבוד, מה היא זה עושה? הייתה קמה כל יום, ב-4 לפנות בוקר, ועד הנקודה שהייתה יוצאת לעבודה, הייתה קוראת תהילים, מסיימת את ספר תהילים. למה להתפלל לבורא עולם, שהרוחניות שלה במקום העבודה שלה לא תיפגע, כדי שבעלה לא ייפגע. אם אני נפגע, את בעלי נפגע. מסירות נפש. עכשיו, שימו לב, אני מפה, אני רוצה להגיע למקום, ואני אספר לכם על רבנית של הדור שלנו, אבל קודם כל... אתמול בערב הרבנית בזק, היא עושה שיעורים, אז בעלה בא משיעור ב-10 משהו בלילה, והיא אמרה שבחיים הוא לא אהב אותה, בחיים, והיא הייתה מאוד יפה והיום קשה, והוא בא ואמר לה, הרבנית, אני ממש ממש מתנצל, מבקש מחילה, חייבת לקום, אנחנו צריכים אתכם, אני צריכה שאת תעשי שיעור לנשים, מה שאת צריכה אני אעשה, את צריכה שיעור לנשים, תוך 10 דקות, היו 1,600 נשים איתה בגלל תהילים, אני הייתי איתה, וזה פשוט כאילו וואו, ממש, וכולם כתבו על החיילים ובירכו, מסירות נפש, הוא אמר אנחנו נכנסים לרפיח, אנחנו צריכים אתכם. בעלה זה הרב בצלאל, הרב בצלאל צדיק, ענב, תמים, איש ישר, איש גדול, ומאיפה שואב את הכוח? הנה הוא יודע, את הכוח שלי, ממה שאני מקבל ומה שאני נותן זה לאשתי. אתה עכשיו נתת כל כך הרבה שיעורים, אנחנו צריכים אתכם. ברוך השם, ברוך השם. אנחנו צריכים את הנשים. עכשיו שימו לב, בהמשך לזה, למסירות נפש יש שני מובנים. יש מסירות נפש ממש, שבן אדם יכול למות על קידוש השם, אבל יש מסירות נפש אחר שבן אדם יכול לחיות, לחיות על קידוש השם. אומר אור החיים הקדוש, למות על קידוש השם זה לא חוכמה, כי זה נגמר ב5 שניות, אבל לחיות על קידוש השם, זה החוכמה הגדולה. שני הסוגים של המסירות נפש חשובים, אבל מסירות נפש מהסוג השני, היא גדולה מהסוג הראשון. במסירות נפש הזאת אפשר להתמיד כל החיים, ואליה צריך לשאור. יש סיפור על רשבי, שהוא לוקח את החברים שלו, רשבי זה רבי שמעון בר יוחאי, ההילולה שלו עוד מעט, הם עולים בשלום לפרדס, עולים למקום עליון, ושם יש הרבה דברים מופלאים, רשבי שם שואל את המלאך הממונה, תגיד לי, מעניין אותי, מה הגורל של הנשים הצדקניות בגן עדן? אני רוצה לדעת, ככה שואל את המלאך, הממונה אומר לו, מאיפה אני יודע? אז הוא הולך לממונה שעליו,
שעליו, וקיבל רשות לספר, לגלות הסוד, לכבוד רשב"י, כי רבי שמעון בר יוחאי, אם הוא מבקש, אנחנו צריכים לגלות. ואז אמרנו, תשמע, יש החלות של נשים צדקניות בגן עדן. הנשים בגן עדן יושבות ונהנות מזיו השכינה, וגם הן עוסקות בתורה. יש 10 החלות, בכל אישה יש את הרבנית של אותו החל. יש 4 החלות של האימהות, של שרה, רבקה, רחל ולאה, ויש עוד 6 החלות, יש את בתיה בת פרעה, יש את יוכבת, האימא של משה, יש את שרח בת אשר, יש את דבורה הנביאה, יש את חנה הנביאה, ויש את אסתר המלכה. כמובן שיש עוד הרבה נשים צדיקות, כמו מרים הנביאה, אלא מה, שכל הנשים שיש בעולם, הן כלולות בתוך 10 האלה. כל אחת היא חלק מה10, כל אישה היא צריכה למצוא את הצדיקה המסוימת שהיא מתחברת אליה. או שהיא תמצא את זה במודע, או שבמשך הזמן יכוונו אותה לשורש שלה, לאכל של הנשמה שלה. עכשיו אני רוצה לספר לכם על מסירות נפש מהדור שלנו. יש רבנית שהיא נפטרה לפני כמה חודשים. אני אתחיל לפני זה ואני אתן לכם הקדמה. יש עיתונאי, הוא נקרא אהרון בכר. הוא, אם אתם זוכרים, עוד דיבר בטלוויזיה שהייתה שחור לבן. הוא היה מהכותבים של ידיעות אחרונות, בעיקר בשנות ה-70 וה-80, איש שמאל רדיקלי, מלב ליבה של הבוהמה התל אביבית. אבל אחת הצליחה לשבות את ליבו. הוא ראה אישה שמופיעה, אישה פשוטה, אצילית, אבל שממש אישה מיוחדת. על מי אני מדבר? אני מדבר על הדוקטור הרבנית שרה דרוקמן. היא נפטרה לפני כמה חודשים, אשתו של הרב דרוקמן. כשהוא ראה אותה, משהו בחומה שלו, השמאלני של הקור, נזדק. בשנת 1974, היא התארחה בתוכנית של ירון לונדון, היא נקראת אז תנדו, זה היה השם שלה, ואחרי שהיא, למה הוא הראה אותה? כי היא זכתה בתואר אם השנה. ממי קיבלה את התואר הזה? מאשתו של הנשיא דאז, נינה קציר. למה? כי כל מועצת ארגוני האנשים אמרו אישה אחת, רק היא. למה? היא הייתה אז בת 40 סך הכל, זהו, בת 40, והשילוב הנדיר, היא הייתה גם אימא ל7 ילדים, גם רופאה, שמתוך ה7 ילדים הייתה אחת מאומצת דרך אגב, זו הייתה דמות מיוחדת, אימא ל7 ילדים, ועוד אחת מאומצת ורופאה, ובעלה רב, זה האימא של השנה. אז הוא כתב איזה מאמר, המאמר נקרא, יהדות כסיפור אהבה לאדם. הוא בדרך כלל כותב בצורה בוטה, לא יפה, אין לו גבולות, והוא רושם שם כמו מילים, אבל עליה הוא רושם דברים אחרים. הוא אומר, עליה אני לא יכול לרשום שום מילים, הוא כתב ככה, דוקטור שרה דרוקמן לא הטיפה מוסר, לא דיברה גבוהה גבוהה, לא הציגה לרעבה את ערכי החיים שלה כדי לטעון שנונים על אלה של הזולת. היא סיברה פשוט על עצמה, על הבית שלה, על העבודה שלה, על השבעה ילדים שלה, שבתוכם יש ילדה מאומצת, והציפור הצטרף לפסיפס אנושי נוגע בלב. ככה הוא מתאר, הוא אומר איזה אמונה יש באישה הנפלאה הזאת, כמה אהבה יש לה לאדם שנברא בצלם, איזה רגישות יש לה, איך היא מסתכלת תמיד באופטימיות על החיים. הוא, הרבנית שרה דרוקמן עליה שלום, היא הציגה ככה לדעתו, הוא אומר, ענווה ופשטות, היא מציגה בענווה ופשטות את הערכים של החיים והמוסר האנושי של היהדות, כמו שאף בן אדם אחר לא יכול להציג. כל מי שהכיר אותה ידע, ומספרים עליה, היא דרך אגב, היא נפטרה עכשיו, ב-30 לראשון, ב-24. עכשיו, לפני 3 חודשים, בלמד שבט. היא נפטרה דרך אגב שנה אחרי בעלה. לא יכלו להחזיק, הם היו נשואים קרוב ל7 עשורים, נשואים, 7 עשורים, כן? כשהיא ב-90, ככה ליוו אותה, לדרכה האחרונה, ליוו אותה בני השבט הפרטי שלה, משפחת דרוקמן הענפה, ועוד מאות אנשים שהרגישו כמו הילדים שלה. מי זאת הרבנית הזאת? היא נולדה בירושלים, אבא שלה היה חוקר התלמוד פרופסור יעקב נחום אפשטיין, את ההורים שלה חיתן הרב יצחק הכהן קוק, הוא חיתן אותם, הם גרו בשכנות לשי עגנון בשכונת תלפיות בירושלים, היא למדה בבית הספר מעלה, אחרי זה היא יצאה לשדה אליהו במסגרת גרעין נחל של בני עקיבא, היא עבדה בהנהלה הארצית של בני עקיבא, ושם הכירה את מי שלימים יהיה בעלה, הרב חיים דרוקמן, וכשהגיעה לבחירת מקצוע, היא בחרה במסלול פורץ דרך באותה תקופה לאישה, היא בחרה ללמוד רפואה באוניברסיטה העברית בירושלים. היא הייתה אישה יחידה מתוך 2 בכל המסלול, והייתה אישה דתייה יחידה באותו מסלול, הרבנית דרוקמן. מאז ומתמיד, ככה היא אמרה, אני ידעתי שאני לא אהיה מורה.
כולם רצו להיות מורות, רצו להיות גננות, רצו להיות מחנכות, אבל אני האמנתי שבתור רופאה אני אוכל לעזור הרבה יותר לאנשים. ככה הסבירה, וזה לא הייתה פריצת הדרך היחידה שלה, אלא יותר מזה, היא החזיקה באותה תקופה ברישיון, נשים לא היו מחזיקות ברישיון, לא האמינו בזה וגם לא נתנו להם, היא הייתה נוהגת ברכב, וזה היה נדיר באותה תקופה, והיא הייתה גם רופאה, והיא הייתה רופאה והייתה חייבת להיות נהגת, אז היא הייתה עם הרכב כל הזמן, תקופה מסוימת היא אפילו הייתה נהגת של בעלה, תקופה מסוימת, אחרי שהוא הפסיק לנהוג כי הוא עבר איזה תאונה, היא הייתה נהגת שלו, למרות שהיא הייתה מטופלת בבית ובילדים ועסוקה בעבודה, היא מצאה גם את הזמן להיות הנהגת שלו בתקופות עמוסות, היא גם הקדימה האישה הזאת את הדור של הנשים הלמדניות, של היום שאנחנו רואים ברוך השם שאנשים ברוך השם זה דור דה, הם רוצות ללמוד, הם יודעות ללמוד והם לומדות יפה, אלא מה היא עשתה את זה בדממה מוחלטת, בלי הרבה רעש, בלי רעש, בלי יחסי ציבור, הכל כל כבודה בת מלך פנימה. הבת שלה הרבנית ברוריה ביננפלד, היא ראש מדרשת אורות עציון, היא מספרת שאימא שלה היא הייתה לומדת הדף היומי בגמרא, היא הייתה לומדת הדף היומי בעצמה, והיא אומרת שלימוד התורה ליווה אותה, וזה חלק מסדר היום שלה, שהיא רופאה ואימא והכל, לא הייתה מפספסת, היא הייתה יושבת מאחורה, ושומעת את השיעורים שבעלה היה מעביר בבית, שומעת הכל, והיא הייתה גם יודעת אותם בעל פה, אם היו שואלים אותה, הייתה יודעת גם איך לדקלם אותם, וכשיצא לפנסיה, אז היא הגיעה ליותר ויותר שיעורים במדרשייה של הבת שלה והחתן שלה, הרב עוזי, וישבה לשמוע שיעורים כמו אחת התלמידות, לא, לא, אל תעשו לי זה, הלכה ישבה מאחורה, תפסה פינה, אל כאילו אני לא פה, אני רוצה ללמוד, והיא המשיכה ללמוד עד אלול האחרון ממש של החיים שלה, לא הפסיקה ללמוד, ולא רק תורה, אלא גם תפילה, כמעט עד היום האחרון שלה היא הקפידה, כמה אישה צריכה להתפלל ביום? תפילה אחת. אומר האור לציון, אנשים שלנו הם כל כך עסוקות, שלפעמים צריך לטייל, וגם אפילו לפעמים תפילה אחת עמוסה לה, אומר האור לציון, אם קראת ברכות השחר בסדר, גם בסדר. עד כדי כך, אבל היא הקפידה על 3 תפילות ביום. קבלה שהחזיקה מהילדות שלה, בגיל שהיה מבוגר יותר, היא אפילו הייתה כמה מתפללת בנץ. היא הייתה מתפללת בנץ. תינוקות, חסדים, מרפאה, כל אלה לא הפריעו. ערבית, שחרית, מנחה, הכל כרגיל. ודרך אגב, זה לא שהיית עושה את זה ככה מהר חפיף, לא, לא, הכל היה נעשה בסדר, בכוונה, הכל. הבת שלה שואלת אותה פעם, תגידי לי, אמא, איך את מספיקה? איך את מספיקה? את אמא, את רופאה, את גם מתפללת, את גם מתפללת 3 פעמים ביום, את גם לומדת הדף היומי, איך את מספיקה את הכל ריבונו של עולם? איך את מספיקה? 10 אנשים ביחד לא הספיקו לעשות מה שאת עושה. היא אמרה לה בפשטות, אם צריך אז עושים. ואם צריך לעשות אז עושים, ומה עושים? קמים חצי שעה יותר מוקדם. זהו, זה מה שהיא ענתה לה בפשטות. זה מה שהיא ענתה לה בפשטות. השרה אורית סטרוק, היא סיפרה, כשהייתי מסתכלת עליה שהיא מתפללת, והיא אומרת, רק לראות אותה מתפללת, לא צריך לראות שיעורים. רק לראות אותה מתפללת, הבנת מה זה תפילה. בלי שאף אחד יספר לי מה זה תפילה, רק לראות אותה מתפללת, הבנתי מה זה להתפלל ומה זה להתפלל בכוונה. ראיתי איך היא מתפללת בדבקות, בתעצומות, וכמובן, בשקט, בלי תנועות ידיים, בלי רעש, בלי כלום. רק לראות את האישה הזאת מתפללת, הייתי הולכת ומקבלת כוחות. מקבלת כוחות. אחרי שכל המשפחה היא עברה למרכז שפירה, הרב, הוא נרתם, הוא הקים את ישיבת אור עציון, התחילה הרבנית לעבוד בתור רופאת משפחה באשקלון. במקביל לגידול הילדים שנולדו אחד אחרי זה, 9 במספר, ומתוכם 1 מאומצת, הייתה נוסעת מדי יום למרפאה באשקלון, לשכונה שבה היו גרים בה הרבה עולים חדשים, והיא אומרת, הייתי נאלצת לטפל מדי יום בהרבה פציינים, הרבה מטופלים, כל יום, ועם הזמן, במקום שאני אטפל בהם, הם טיפלו בי, הייתי שואבת כוח מהמטופלים שלי, ככה היא מספרת, ככה היא סיפרה, היא אומרת שיצרתי קשר חם עם המשפחות מהאזור, קשר שנמשך עד היום. לאורך השנים היא הקפידה לעבוד רק בבוקר, לא לעבוד אחרי הצהריים. ככה היא אומרת, הצלחתי לשלב בין גידול משפחה ברוכת ילדים ובין עבודה, ולא הפרעתי לבעלי, ברוך השם, הכל היה בסדר, הכל הסתדר. ואיפה הם גדלו? כל הילדים האלה, 9 ילדים במספר, בית קטן, 3 חדרים. להורים, חדר, לבנים, חדר, לבנות, חדר. זהו, זה גם משימה מאתגרת, אבל בהסכם בלתי כתוב בינה לבין בעלה, היא שחררה אותו לכל מה שהוא צריך מבחינה ציבורית לעשות, היא לא אמרה לו, עכשיו עם הילדים אתה צריך לקלח אותם, לא דיברה מילה, היא ידעה, הוא עכשיו צריך ללכת למסור שיעור, הוא עכשיו צריך ללכת למסור נפש על עם ישראל, אני פה אל תדאג, סע, ככה שהוא לא ידע בכלל מה קורה בבית,
אמא הייתה אומרת לו, לך תלביש את הילד, הוא לא יודע איפה הבגדים נמצאים. לא יודע איפה הבגדים נמצאים, לא יודע. ככה מספרת הבת ברוריה, כל הבית היה עליה. הייתה מחליפה פנצ'ר בחודש התשיעי, מחליפה אותו לבד. מחליפה אותו כסחת הדשא, תקנה כל מה שצריך. אפשרה להיות לאבא כולו ברוח. קיבלנו את הרב דרוקמן, בזכות מי? בזכות אשתו. והמיוחד שהיא מעולם לא התלוננה. בחיים לא אמרה, למה, תן לי, אני צריכה את השקט שלי, כל אחד במשהו, שום דבר, לא אמרה מילה אחת. הבת שלה השמינית, שולמית, היא נולדה עם תסמונת דאון. וגם את האתגר הזה, היא קיבלה באהבה ובשמחה ובשלמות, עד שהיא זכתה להכניס את אותה בת מתחת לחופה. כן? הרב והרבנית, בנוסף לזה, אימצו ילדה בשם נילי. בשנת 1974, היה איזה פרסום בעיתון, על איזה ילדה בת 5, שכל החיים שלה היא גדלה בויצו בתל אביב, ואף אחד לא מוצא פתרון לילדה הזאת. אין פתרון, לא יודעים איך, לא יודעים, אין אבא, אין אמא, לא יודעים איך לטפל בה, לא יודעים מה לעשות איתה. אז הרבנית, הם ישבו ביחד, אז הם חשבו לעצמם, אם ילדה כזאת תגדל בבית נורמטיבי, יהיה לה סיכוי לחיים טובים. בוא ניתן לה את הסיכוי הזה, הגישו בקשה לאימוץ. ככה סיפרה הרבנית, אחרי תהליך מיון ממושך, האימוץ אושר, נילי התקבלה באהבה בבית משפחת דרוקמן, וההתחלה לא הייתה קלה בכלל. זה ילדה, בת 5, בלי הורים, גדלה במוסד כל הזמן, לא יודעת כלום, היא כל הזמן רוצה להתפרע. בתקופה הראשונה, היא מספרת, היא עשתה, נילי הזאת תעלולים לבדוק אותנו, רוצים הילדים לבדוק את הגבולות שלנו, היא רצה לבדוק את הגבולות שלנו. היה לה צימאון גדול לאהבה, ברוך השם. אותה ילדה גדלה לתפארת ונכנסה לגמרי למשפחה. היום אותה ילדה נשואה ויש לה משפחה משלה, משפחה לתפארת. משפחה לתפארת. יש מי שהיו מסתפקים בחסדים האלה שבתוך המשפחה. אומרים, הנה, החסד הכי גדול זה בתוך הבית. גם הבעל, כתוב, ואהבת לרעך כמוך. אומר רבי חיים ויטל, תלמידו הגדול של האר"י הקדוש. כתוב, ואהבת לרעך כמוך. אנשים חושבים שכתוב, ואהבת לרעך כמוך, למי הכוונה? לחבר שלי, לשכן שלי, רעך, אנשים אחרים, אם הם צריכים עזרה, אנחנו פה כדי לעזור. אומר רבי חיים ויטל, טעות, ואהבת לרעך, אל תקרא רעך אלא רעייתך. המצוות חסד הראשונה של ואהבת לרעך כמוך, אתה צריך לעשות עם אשתך, ובשביל זה התחתנת, כי זה התכלית של הנישואים. שם אתה לומד מה זה ואהבת לרעך כמוך. קודם כל אשתך. אז היו אנשים שהיו מסתפקים, בתוך החסדים האלה שהם עושים בתוך המשפחה, אומרים ברוך השם, הנה פרויקט מפואר, מה? 9 ילדים, ילדה אחת עם תסמונת דאון, ילדה אחת מאומצת, אבל מבחינת הרבנית דרוקמן, מה פתאום? זה רק קצה הקרחון של חיים שלמים של חסד, וממש כמו קרחון, שהוא ככה לאט לאט הוא מתגלה, מתגלים גם לאוזני הילדים שלה והמשפחה שלה כשהיא נפטרה, עוד חסדים שהיא עשתה ועוד חסדים שהיא עשתה, והם לא ידעו, כי היא עשתה את הכל בצניעות ובשקט. באופן בסיסי הם מספרים על הבית שלהם, שהוא תמיד היה מלא ועמוס באורחים מכל הסוגים. הבת ברוריה אומרת, הבית אצלנו תמיד היית נכנס, לא היית יודע את מי אתה מוצא. לפעמים הייתה חוזרת הביתה, והייתה עייפה, רוצה לישון, המיטה של התפוסה, מישהו ישן שם. איזה אורח ישן שם, החדר שלה תפוס עם אורחים. אבל זה לא רק החדר שלה, גם ההורים שלה היו הראשונים לפנות את החדר שלהם לאורחים, ולהציע להם את המיטה שלהם, והם מצאו מיטה במסדרון. אתם תשנו פה, הכל בסדר. האורחים הייתו, הם חיו בתנועה של סקאלה רחבה. מי היו האורחים שלה? הם התחילו מחוזרים בתשובה, שהם מצאו בית חם אצל משפחת דרוקמן, ועד לאנשים מוכי גורל. ולא משנה מאיזה סיבה. משפחות שהתפרקו, נפגעי נפש, עניים, נוער בסיכון, כל מי שחיפש פינה חמה ורצה להרגיש אהוב, היה מגיע לבית הזה. ואת כל זה הרבנית הזאת שהייתה רופאה והייתה אימא והייתה הכל, היא העניקה ביד רחבה. ברכות והייתה מברכת ונותנת יחס אישי, שכל אחד הרגיש כאילו הוא בן יחיד בבית. יש לה 9 ילדים והוא בא מבחוץ, הוא מרגיש כאילו הוא בן יחיד בבית. ובעיקר הייתה לה פינה חמה למעלה מתמודדי נפש. תחום שבאותה שנים היה כמעט טאבו. הייתה לה סבלנות תאומית לאותם אנשים. זה מאוד קשה להתמודד עם האנשים האלה. ככה מספרת, גם מי שלא היו בריאים בנפשם, היא הייתה רואה את הנפש שלהם. היא הייתה יודעת להסתכל עמוק לתוך הנפש שלהם. אורית סטרוק, היא מספרת, שהיא עבדה בתור רופאה, כרופאה כללית, בבתי חולים למתמודדי נפש. ושמה היא הייתה מאתרת חולים, שהם היו ממש גבוליים מבחינת התפקוד, היא הייתה אוספת אותם לבית שלה, והייתה משקמת אותם. הייתה אוספת ומשקמת אותם. היא אומרת, אני הגעתי,
ופגשתי אנשים הכי דחויים שיש בחברה, שאף אחד לא התקרב אליהם. והם היו בבית שלה. שם הם היו הכי מחובקים, והם היו הכי רצויים. למה? כי שם הם הרגישו בבית. והם עלו על דרך המלך בזכותה. היא הייתה אישה של חסד. אישה של כל כולה חסד שקשה להאמין. זה מסירות נפש, מסירות נפש אמיתית. השרה אורית סרוק, היא חוזרת בתשובה. היא אומרת, שהייתי חוזר בתשובה טריה, אז הייתי, איפה ספגתי את כל הרשמים? הייתי הולכת לבית של משפחת דרוקמן. והיא אומרת, לדוגמה, בתחום של הזוגיות, באותם שנים, היא אומרת, בעולם שממנו באתי, אנשים השקיעו, צריך לטפח את הזוגיות, חשבתי שאם לא משקיעים בזה, אין זוגיות, וזה נכון. אבל אצל הרב והרבנית, ככה היא מספרת, הקשר היה כל כך בולט וברור לעין, בלי כל מה שלמדנו ואמרו לנו, ותעשו כלום. זה היה בולט, הם רק היו מסתכלים אחד על השני, בהערצה והערכה. היא הייתה מעריצה את בעלה, והוא היה מעריץ את אשתו, הוא היה מעריך אותה. הייתה, היא אומרת, אני בחיים שלי לא ראיתי כל כך הרבה אהבה בלי רומנטיקה. אהבה אמיתית אבל, אהבה שלא תלויה בדבר. היא, הרבנית שרה דרוקמן, היא לא דיברה הרבה, אבל מהמשפטים הנדירים שהיא אמרה, ככה סיפרה אורית סטרוק, היא אמרה ככה. היא אומרת שהייתה תקופה שהרבנית הייתה בהיריון עם בת הזקונים שלה. ואני שאלתי אותה, תגידי לי, היא לא התביישה. איך יש לך אומץ להיות בהיריון? איך יש לך אומץ לעוד הריון? זאת, בגיל שלך, ועוד הריון, איך זה? יש לך עוד שני בנות בבית, אחת עם תסמונת דאון, ועוד אחת שאימצת אותה, ומספיק אתגרים, ואת עכשיו רוצה עוד הריון? איך יש לך אומץ לעשות את הדבר הזה? ענתה לה הרבנית, תראו איזה תשובה. זה של אנשים של פעם. אני מאמינה, וזה גמרא מפורשת, שעם כל ילד שבא לעולם, הקדוש ברוך הוא מביא איתו את כל מה שצריך. הגמרא אומרת, כל ילד שמגיע לעולם, כי קרוב בידו. אז היא אמרה, אני מאמינה, כל ילד שמגיע לעולם, הקדוש ברוך הוא מביא איתו כל מה שצריך, הוא מביא איתו את הכסף, את הכוחות נפש, כל מה שצריך בשביל הילד הזה, הקדוש ברוך הוא מביא. אז מה, אני לא דואגת. ואומרת, אורית סטרוק, המשפט הזה נחרט לי בראש, שתמיד הקדוש ברוך הוא מנהל את העניינים והכוחות לכל דבר, והם קיימים אצל כל אחד. רק מה צריך לעשות, גם שקשה לך, אתה צריך למצוא אותם, אתה צריך למצוא את הכוחות האלה. כי אם אתה נמצא שם, הקדוש ברוך הוא נתן לך את הכוח גם לעבור את זה, ולהתמודד עם זה. והיא אומרת, השרה סטרוק, במשך השנים, מרוב שהייתה גדולה הרבנית, שרה דרוקמן, היא אומרת, אני הצבתי לעצמי מדד, שקראתי לו מדד שרה דרוקמן. מה זאת אומרת? היא אומרת, ככה אני עושה בחיים. כשיש מולי דבר קשה, אני אומרת לעצמי, איפה הדבר הקשה הזה עומד במדד שרה דרוקמן? איפה זה עומד? אף פעם, היא אומרת, אני לא הגעתי ליותר מארבע או חמש בסולם הזה, אז תמיד המשכתי. זה ככה, היא מלווה אותי כל השנים, בכל צומת שלי בחיים היא מלווה אותי. כשקשה לי, אני אומרת, מה הרבנית הייתה עושה? מה זה הייתה מקפקפת איזה? אז גם אני צריכה. אם אני למדתי ממנה, גם אני צריכה. היא אומרת, הבת של הברוריה, כשדיברנו על הכנסת אורחים, אז היא אומרת ככה, אצלנו, שאומרים בליל פסח, כל דכפין יתה ויכול, כל דצריך יתה ויפסח, אז כל דכפין זה כפשוטו. כל מי שצריך, היה לו פה מקום. היא מספרת שיש שם סדרי פסח של מאות אנשים, לא עשרות אנשים, מאות אנשים. היא אומרת, אני זוכרת איך מילינו גיגיות מלאות בתפוחי אדמה, ודאגנו למצוא מקום לינה לכולם, היו פה הוצאות על יין ומצות הכי מעודרות בעשרות אלפי שקלים. גם סוג האורחים שבחרה רבנית להשקיע, מי? אנחנו נחפש את האורחים המכובדים, אם אפשר רבנים, לא. היא בחרה להביא את האנשים שאף אחד לא פתח להם את הדלת, אני פותחת להם את הדלת. אמא אמרה שלא חוכמה להכניס אורחים שקל להריח אותם, אלא קל יותר חכם וטוב ולמסור נפש להכניס אורחים שקשה ומורכב להתמודד איתם. היא אמרה שכל אחד הוא אדם וכל אחד ראוי לזה, כולם יכולים לבוא לכאן. על דלתות הבית שלהם היו מתדפקים בכל שעה בשעות היממה, כל אחד. זה צריך עזרה רפואית, הרבנית עוזרת לו במיידית. כסף, לא רוצה כסף. אני עשיתי מצווה, אתה רוצה להוריד לי את המצווה עם כסף? לא צריך. פעם נזכרת הבת, היא גם הלכה ברגל למרחק כל כך גדול כדי לתת מענה רפואי ביום כיפור. היא זוכרת גם כל מיני טלפונים כאלה מרחבי הארץ של אנשים שלא מוכרים, שפתאום מתקשרו והרבנית עונה להם ואומרת להם, מה קרה? היא אומרת לה, תשמע, נתקו לי את החשמל, זהו, אין לי כסף. למה נתקו לך את החשמל? לא שילמתי, עוד חודש ועוד חודש, חברת חשמל, הורידה את השלטר, או קיבלה טלפון, אני נמצא, ככה הם מתקשרים אליה, אני נמצא כרגע עם עגלת סופר בסופר,
מיליתי אותה, אין לי איך לשלם עליה. יש לי ילדים בבית. והיא מספרת את הבת שלה, ההורים שלי פשוט שילמו מה שצריך. לא שאלו מה ואיך וכמה ולמה, פשוט שילמו כל מה שיש. ואחרי שתיארנו את אהבת תורה של הרבנית, את החסד של הרבנית, ואהבת העם של הרבנית, נשאר דבר אחד אחרון, ולא פחות, הדגל של ארץ ישראל של הרבנית. המאבק לעצירת הנסיגה בסיני הביא את המשפחה לעבור, הם עברו לאן? לימית. עברו לימית, בלי למסמס בכלל. זה היה משהו מהיום למחר, ככה מספר את הבת, מהיום למחר. עברנו בחג סוכות וגרנו שם חצי שנה. אמא נסעה משם יום יום לעבודה במרפאה, מרחק של שעה וחצי נסיעה. הרב דרוקמן היה באותו זמן חבר כנסת, כל יום נסע לעבודה בכנסת. היא אומרת, אחותי הקטנה הייתה בת 5 ולא היה קל, אבל אמא אמרה, צריך לחזק את ההתיישבות. עוד פרויקט, אז זה מה שאנחנו עושים. עוד פרויקט, היא רופאה ואמא וילדים, ועכשיו גם צריך לחזק את ההתיישבות, אז אני נמצאת שם. גם לפני הגירוש מגוש קטיף, כשיישובי החבל היו נתונים תחת טרור בלתי פוסק וכמעט מצור, התגייסה הרבנית בתור רופאה לגייס לכל תושבי הגוש. אני עוזרת להם, אני הרופאה של הגוש. מסתובבת למקום למקום, פעם נוסעת לכפר דרום, פעם נוסעת לנצרים, עם אקדח. היה לה אקדח, למה? כי לא היה שם רופא, מי רוצה להתקרב למקום הזה? אבל יש רופא. הרבנית דרוקמן נמצאת שם. היא הייתה אמיצה, ולמרות הסכנה הביטחונית, היא הייתה נוסעת לכל מקום. והיא הייתה אומרת, אם יהודים גרים פה, גם אני יכולה לנסוע פה. אין בעיה, אני אגיע לשם. בתקופת הפיגועים שהיו אחרי ההסכמים הנוראים האלה, הסכמי אוסלו האורים האלה, שבה בין היתר רצחו את הנהג של הרב, של הרב דרוקמן, אפי יובי השם יקום דמו, הצטרפה הרבנית לקבוצה של מטיילים ביהודה ושומרון, שהם החליטו ליצור מאחז, לחזק את האחיזה בארץ. היא מספרת אבא שלה, אמא שינתה את זמני העבודה שלה, ונסע כל יום שישי, היום החופשי שלה, לטיולים ביהודה ושומרון. הבית היה מלא בילדים, היה מלא במשימות, אבל היא לא ויתרה גם על המשימה הזאת. גם את המשימה הזאת אני אעשה. אהבת הארץ שלה, היא גם נסחה בכוח, שגרמה לה לצעוד את שביל ישראל בגיל 75. כן? עשתה את שביל ישראל? זה אני כבר לא יודע. אבל סביר להניח שבמקטעים. זאת הייתה הרבנית דרוקמן. אז התחלנו, ובגלל זה רציתי לסיים בזה. מסירות נפש. וזה מסירות נפש של אישה מהדור שלנו, שהיא נפטרה בגיל 90, עכשיו סך הכל לפני כמה חודשים. וכשאנחנו אומרים מסירות נפש, אז הגברים, זה כסף קטן לעומת אנשים. כשהיא שם מוסרת נפש, אז היא יכולה להרעיד עולמות. ולכן, הרב בזק, הוא יריד את אשתו. הוא אמר לה, תקומי, תקומי. כי אם נשים, מוסרות נפש, אז אפשר להרעיד עולמות. כי אתם רואות שבזכות נשים צדקניות ניגלנו, ובזכות נשים צדקניות בעזרת השם, אנחנו עתידים להיגאל.